זה היום ה-13, בועד המדינה שלמה פילבר ניצב על דוכן העדים. השני לחקירה הנגדית על ידי עורך הדין בועז בן צור, סנגורו של ראש הממשלה לשעבר נתניהו. בתחילת הדיון פילבר נתן הסבר לפרשנות שלו לתנועת היד של נתניהו במהלך הפגישה הראשונה ביניהם, המכונה בכתב האישום פגישת ההנחיה. פילבר אמר כי לאחר שצפה אמש בתיעוד חקירתו ברשות ניירות ערך, הוא נזכר בהבנה הראשונית שלו לדברי נתניהו. פילבר, הבנתי בזמן אמת שהעניין הזה לא מעניין אותו והוא לא מחויב לאף אחד. לאחר מכן, כשהציגו לי במשטרה שנתניהו עשה עסקים עם אלוביץ' 3 שנים, אמרתי לעצמי שאולי לא הבנתי אותו. עד לרגע הכניסה למשטרה, ההבנה שלי הייתה שנתניהו לא מעוניין שעלה מחירים. לאחר שהחוקרים הציגו בפניי תמונה אחרת, אותה תנועה שפירשתי כתוריד ממני את אלוביץ', הוא לא מעניין אותי, פירשתי אותה הפוך לחלוטין. ישבתי בלילה עם ידיעה שבבוקר אני צריך להביא למשטרה משהו. חשבתי מה אני יכול להביא להם, והפרשנות שלי לדברי נתניהו השתנתה. בהמשך, עדות פילבר עסקה בקיומה של הפגישה עם נתניהו. בעל פי כתב האישום, נתניהו הנחה את פילבר להביא לאישור את עסקת בזקייס, ולמתן את ירידת המחירים במסגרת רפורמת השוק הסיטונאי. פילבר מיקם את הפגישה לאחר מינויו בשביעי ליוני 2015. כתב האישום טוען כי בעקבות אותה פגישה, פילבר נפגש עם נציג של בזק ועם שאול אלוביץ' בתאריכים 13 ו-14 ליוני. הסנגור בן צור הציג לפילבר כי במהלך חקירותיו, בהן החליט יחד עם החוקרים לפי ההיגיון כי הפגישה נערכה בשמיני או בתשיעי לחודש, לא הוצגו לו יומנים שלו, של נתניהו, וכן לא הוצגו לו הודעות בעניין. בשורת הודעות בין פילבר לגורמים שונים ובגיבוי יומן נתניהו, בן צור מיקם את הפגישה הראשונה בין נתניהו ופילבר בתאריך ה-15 ביוני, רק לאחר פגישותיו עם נציג בזק ועם אלוביץ'. הדבר משמעותי ביותר, כיוון שבמידה והשופטים השתכנעו בעמדת ההגנה, הרי שפילבר לא היה יכול לפתוח בהליכים מול בזק בעקבות הנחיית נתניהו, כאשר הפגישה איתו התקיימה רק במועד מאוחר יותר. לאחר מכן טען בן צור באמצעות הודעות ואיכונים על הטלפון של פילבר, כי בימים בהם פילבר אמר לחוקרים כי נפגש עם נתניהו, וכן בימים נוספים, הוא לא היה במשרד ראש הממשלה, כך שלא היה יכול לקיים את פגישת ההנחיה במועדים הללו. זה היה יום דרמטי ביותר בתיק 4000. הסנגור בועז בן צור המשיך לערער את אמינותו של פילבר. הפרקליטות סבורה כי יש ראיות חיצוניות המחזקות את גרסת פילבר במשטרה, והן יעלו בהמשך המשפט. אך עובדת היא הצגת ובדיקת יומניו של נתניהו, ההודעות ואיכוני פילבר, מעלה שאלות קשות מאוד כלפי המשטרה והפרקליטות.